אמן. שלום לכל הקהל הצדיק והקדוש והמבורך הזה. נכון שאין קשר בין התחפושת לבין הדמות, אבל זה לא משנה. חברים יקרים, רציתי להזכיר דבר חשוב. לפי התורה הקדושה שניתנה לנו במעמד הר סיני, השתבח שמו, ביום ראשון, שזה היום, אנו מצווים על המנוחה, למען התאוששות מקדושתה של השבת. לכן חברים, כל המטלטל טלטולין בראשון כאילו חרב קדושת שבת. אנא זכרו את קדושת יום הראשון והקפידו לנוח מנוחה שלמה. אמן. ושלא תדעו עוד צער.